בו הגלות המר הזה. גלות זה דבר מר. וכולנו חווים בצורה זו או אחרת את הגלות הזאת. אתם יודעים שגירושים זה גלות. אתם יודעים שלעבור דירה זה גלות. יש אפילו לעבור מקצוע זה גלות. לעבור כל אלה זה גלות. אבל צריכים להבין שהגלות באה, הרי כשאתה כותב את המילה גלות, דיברנו על האותיות, האות וו זה מספר 6. האות וו מסמלת את האדם, כי הוא צריך להיות ישר, קו ישר. ואז הנקודה של הקו, היום שאתה אומר גלות, היא נמצאת באמצע הוו, באות וו, באמצע. כל מה שצריך לעשות זה לקחת את הנקודה, אתה צריך כולנו לעשות, לקחת את ה... לצאת מהגלות הזאת, היא לקחת את הנקודה שנמצאת באמצע ולהעלות אותה לראש. אם אתה מעלה אותה לראש, אז אתה מגיע למילה לגלות. מגלות לגלות. מכיוון שבפורים נגזרת הגאולה, כי שם אתה תבין באמצע הלילה, מה אתה תבין? שאתה לא מבין כלום. כי למה? לא תדע מה כתוב, מהי כל מהות פורים? אחרי המשתה והסעודות והשמחה והמסיבה, שתשתה ולא תדע להבין בין ברוך מרדכי לארור המן. אם לא תדע להבדיל בין שניהם, אז סוף סוף תבין שאתה לא מבין כלום. ואז אתה השתחררת מהכל. כשזה פורים, הוא הגאולה. והעניין של מרדכי ופורים, הסיפור של מרדכי זה אל הסיפור של יוסף. הוא בעצם בא להוציא אותך מהגלות. מורי ורבי, רבי חיים הכהן בן בלנקה, החלבן הקדוש. ו... אני לא יודע, אתה יודע, אומרים לי אנשים, אומרים חיים, תגיד, האיש הזה התגלה אליך, למה אנשים לא באים, אני מדבר על אנשים דתיים, למה הם לא באים אליך? למה הם לא באים, מחזקים את ידך, ועוד רוב אלה שעוד היו אצלו, הוזרקו, כולל הבן שלו, אחד הבנים שלו. זאת אומרת, ומה נקרא כל הפורים הזה, כשאתה הולך, איך הוא נקרא? הוא נקרא... תחשבו טוב על הפורים. פור זה קודם כל מכינת, כשאתה בא להיכנס לך להבין מה זה פורים, אתה קורא מגילת אסתר. אז זאת אומרת, מה המהות? אומרת לך, בשביל לצאת מהגלות, תגלה קודם כל את האסתר. אתה חייב לגלות את האסתר שבתוך ההסתרה, שבתוך ההסתרה, כי בכל מקום השם נמצא, ואתה צריך לגלות אותו. כי אמרנו, איך אתה מגלה אותו? בזכות המשיח המסיח. זאת אומרת, מי שהיא, אתה תקשיב לשיעורים שלו, ויפתח לך את הראש, תדע לך שאם זה אתה, הופך להיות חלק מהמשוחח, כי בשביל להשיח צריכים להיות שניים, או שלושה, או ארבעה. וכל הקטע הוא שאתה חייב או חייבת להיות בתוך אותה שיחה.